יפה מאוד, כל הכבוד. הכיסא מיוחד. בוא צ'יקי. דרי, תודה. אוהב את הכיסא כמוהו. עוד גדלתי בשנה. כל הכבוד. יש. מה? מי? איפה? הדרי רוצה להביא לי? אבי. תודה. תודה. תודה רבה. יאללה, מעייני, נעם שבע. בואי, משהו אחר. יש בפה. דרי. יאללה, חוזרים למקום. דרי, נכון. כולם יש דרי יום הולדת. אריאל שמש. איזה מעליים יש לה? יאללה, בוא עכשיו, הדרי, בת כמה את היום? בת כמה הדרי? בואי ליאור, תביא לי. תודה, 2, תעשי 2. יודעת. 2, יפה מאוד. אז כמה חישוקים? עד על הרצפה. קד, תודה. כל הכבוד, איך מניחה, כל הכבוד לאדם. הנה, אדום, הנה אדום. בתוך הגוף. בוא נניח על הרצפה. איפה אדום? 1 כחול, 2 עם אדום. לקפוץ. ו1 לשנה הבאה. איזה צבע צ'יקי? איזה צבע זה? נכון, אבא שלי, צהוב. צהוב. תודה, שימי, תודה. שימי, נקפוץ. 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 תדרוכה, לא להפריע. יום הולדת, הנה נקפוץ. אני שמח, כי גדלתי בשנה. טרלה, גדלתי בשנה. גדלתי בשנה. יום הולדת, הנה נקפוץ. נקפוץ. עוד פעם. 1, 2, 3. דרי. דרי, לקפוץ. לקפוץ. 1, 2, 3. לקפוץ. תקפצי. זה לא קל. לקפוץ. על 2 רגליים. באמת, בגיל הזה. 2, 3. יפה מאוד. לקפוץ. שמה. בוא נקפוץ. הנה נרים את זה. עכשיו, אמא ואבא, אתם יודעים